אנו באגודת צער בעלי חיים בישראל תל אביב, ערכנו במהלך הקיץ קבוצות רבות שבאו לפעילות חינוכית עם בעלי חיים. היום התארחו באגודה ילדים מהאגודה לסוכרת נעורים. הסיור החל כאשר המבקרים שמעו הסברים אודות האגודה. לצוות ההדרכה הצטרף גם גזבר האגודה, שהסביר למבקרים אודות חיות בר כגון נחש וחמוס, אותם ליטפו האורחים בסקרנות. לאחר מכן ביקרו האורחים בחתוליה, שם ליטפו את החתולים החוסים באגודה. המבקרים גם טיילו עם כלבים בחצר האגודה. החיבור שנוצר בין הילדים לכלבים היה מיוחד מאוד, כשחלק מהילדים אף התקשו להיפרד מהכלבים. בסיום הסיור ביקרו האורחים באורווה, שם שמעו הסברים אודות הסוסים והחמורים החוסים באגודה, ואחר גם ליטפו אותם. קבוצות נוספות אמוניות לבקר באגודה מוזמנות ליצור קשר. אני מאוד אוהבת בעלי חיים, אני סוכרתית. וכאן אני מאוד נהנית לבקר בחתולים, ללטף אותם. ואני חושבת שזה ממש כיף, כאילו, להגשים חלום, לצאת איתה לטיול, ממש כיף.